צעירים נוסעים לאשכנז. משנה לשנה התרבו הצעירים הנוסעים לאשכנז ללמוד בבתי ספר שונים. רפואה, תכונה, חוכמת הדיבור וההטפה, חוכמת הנגינה, חוכמת הלשון ועוד. אולי היינו קוראים לחוכמת הדיבור והטפה היום תורת הנאום, גם אצל היוונים זה היום. ורובם היו בעלי כישרונות גדולים ושקדו בלימודיהם בהתמדה גדולה והצליחו לרכוש ידיעות גדולות במדעים הטבעיים, ומהם שהפליאו את חכמי בתי הספר ויקרבו לתת להם מקומות הוראה בבתי ספר בסחירות גדולה, והשאר חזרו לארץ מולדתם. התלמידים שבאו מוכתרים בכתר ההשכלה בחוכמות ובמדעים, הנה מעט מזער נשארו בתמימותם בענייני תורה ומצוות, ורובם שדדה ההשכלה מהם את יראתם והתחילו להקל במצוות מעשיות, ומהם שיצאו לתרבות רעה לפי ערך הזמן ההוא. הרופאים הסתדרו בכהונות טובות בכמה ערים מערי המחוז, והשדה ובעלי המדע בשאר החוכמות הסתדרו רובם בערים הגדולות, ויתנו ליבם להרעיל את צעירי ישראל והנוער בזרעוני ההשכלה, וכדי לעשות במחשך מעשיהם התכסו בתלית של יראת שמיים, ורובם בחרו במלאכת המלמדות, ולפי שהורגלו בנימוסי וסדרי אשכנז מצאו חן בעיני ההורים ובתלמידיהם. השפעה גדולה השפיעו אז בפולין וליטא על מהלך החינוך בכלל ועל התגברות התשוקה בקרב הצעירים ללמוד לשון הקודש בפרט. שני מאורעות שאירעו אז באשכנז בית ההשכלה. א', תוכנית בית הספר לילדים שערך המליץ והמדקדק נפתלי הירץ ויזל, שעל פי תוכנית זו נוסדו אז כמה בתי ספר באשכנז ובאוסטריה. ב', אגודת פרקליטים, רופאים ומהנדסים ותוכנים עבריים ילידי ברלין החליטו ללמוד לכתוב ולדבר בשפת עבר, עברית כנראה. עד כאן